יש לי אישה שאוהבת אותי, היא רק שלי, היא מכירה אותי מההתחלה, שלי, שלה, היא מוכרחה להיות חכמה, אמא שלי, ואת השיר הנשאר בשבילה. מזל טוב סבתא, את הסבתא הכי טובה בעולם, האמא הכי טובה. אוהבים אותך ורוצים לראות אתכם יותר בנשיקות, ומזל טוב לגיל 70. תעשה לב איתי. סבתא, מזל טוב, את חוגגת 70, זה גדול. נאחל לך הרבה בריאות, נחת, ורק כיף כל החיים. 2, 3, שגר. מזל טוב לסבתא בתיה. תעשו שלום, נו, זה סנובים אתם, סבתוש, המון המון מזל טוב, שתהיי כל הזמן בריאה, ויש לך לב זהב, והלב שלך מאוד מאוד רחב, יהיה לך הרבה הרבה אהבה ואושר. סבתא, המון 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 מזל טוב, אני אוהבת אותך את לא מבינה כמה אנחנו מעריצות אותך, ובאמת אני מאחלת לך את הכי מזל טוב, ואני לא... מזל טוב מפרפופרי. מזל טוב סבתא, שתזכי עד 120, שתצליחי, שיהיה לך הרבה אושר, הרבה בריאות. בקיצור, שיהיה לך מזל טוב, בהצלחה. היי סבתוש, מזל טוב ליום הולדת 70, אוהבת מלא מלא ומתגעגעת. שולחת מלא נשיקות. סבתא, מזל טוב, אני אוהב אותך, ומזל טוב ליום הולדת 70, וזהו. ביי. מה קורה סבתא? סבתא, אנחנו אוהבים אותך. מזל טוב, יום הולדת שמח. את הסבתא הכי טובה שיש לנו. ממש, באמת. אולי מקום אין שני? תחרות. לא, מקום ראשון. לגמרי, תמיד עוזרת לכולם, תמיד עושה בשביל אחרים לפני... משמחת את כולם. נכון, מתנדבת, עוזרת. קונה מלא הפתעות ומתנות. אנחנו אוהבים אותך, אוהבים הרבה אותך, מזל סבתא. טוב עד 120. מזל טוב. מזל טוב סבתא, שיהיה לך הרבה אושר ושמחה והצלחה. אוהבים מאוד. סבתא, המון מזל טוב. שיהיה לך בריאות, הצלחה, פרנסה. עד כ-120. זהו, מזל טוב. בתיה יקרה, אהובה שלי, אני היום רוצה לאחל לך מזל טוב ליום הולדתך. ה-70 שלך זה ה-50 החדש. אז שבעזרת השם ייתן לך כוח להמשיך ולעבוד ולעשות ולתת כמו שרק את יודעת. מאחלת לך בריאות שלמה, איתנה, שכל משאלות ליבך יגשמו לטובה. תחשבי טוב מה את רוצה לעשות ב-50 שנים הקרובות, כי יש לך עוד 50 שנה. אוהבת אותך מאוד מאוד מאוד, ומאחלת לך באמת את כל מה שאני מאחלת לעצמי, אני מאחלת לך. שיהיה לך נחת בכל יוצא חלצייך, שתזכי בקרוב לראות נינים, ותמשיכי להיות כמו שאת, ואל תשתני חוץ מהקטע שאת לא אוהבת לקבל, ואת תמיד מובכת ובוכה. אז תלמידי גם לקבל, כי מגיע לך, באמת שמגיע לך. אני אוהבת אותך מאוד. תהני מהמשימה שהכינו לך. בתיה, מזל טוב, יום הולדת שמח, עד 120, אושר, בריאות, הצלחה. מכירה אותך כבר 25 שנה, חברה מדהימה, מקסימה, לב ענק בתוך בן אדם, עם המון עזרה, עם המון נתינה. אוהבת אותך, מעריכה אותך, מקווה שנמשיך להיות חברות טובות עוד הרבה שנים, ונהיה ביחד. דליה. בתיה יקרה,
ברצוני לאחל לך לרגל יום הולדתך, שבעזרת השם יתברך, יהיה לך הרבה כוחות להמשך, מתוך בריאות, עושר, נחת מהבעל והילדים והנכדים והנינים שיהיו בעזרת השם. והכי חשוב שהשמחה תשכון בביתך כל הזמן. פה המקום להגיד לך תודה גדולה על כל מה שעשית בשבילי, בשביל בית הספר, בשביל התלמידים. זה הדבר הכי גדול שאת לוקחת איתך תמיד, בכל יום, בכל שעה, לנצח נצחים. בעזרת השם, שכל החיים תדעי רק שמחה, והצער יהיה רק אצל האויבים ולא אצלך בעזרת השם. והכי חשוב, שאני אשמח לראות אותך כל היום מאושרת ושמחה, עם חיוך ועם הלב הטהור שלך. תמשיכי לעשות חי. בתיה, מה נשמע? אני מאחלת לך המון מזל טוב, ושיהיה לך רק טוב בחיים. תמשיכי להיות כמו שאת, את מדהימה, אני אוהבת אותך מאוד. בתיה יקרה, מזל טוב ליום ההולדת העגול שלך. הרבה נחת מהילדים, מהנכדים, מכל המשפחה. מאחלות לך רק דברים טובים מדבורה. עדנה. רבה. ביי. עד 120. בתיוש, אני מאחלת לך הרבה מזל טוב. את אלופה, את מדהימה, ותמשיכי להיות איך שאת. בתיה יקרה, מזל טוב. אני מאחלת לך הרבה בריאות, הרבה אושר, שתחי עד 120. כשאנחנו מגיעים אלייך, אנחנו מרגישים את החום של אמא. את בשבילנו אמא, הכי יקרה מה שיכולה להיות. תודה רבה לך על הכל, על עזרתך, על הלב הטוב שלך. אוהבת אותך מכל הלב. בתיה, מזל טוב, אוהבים אותך. אוהבים אותך, המון חיבוקים. חום, אהבה, בריאות. בתיה, מזל טוב, אושר ושמחה בחיים. עד 120, אוהבת אותך. בתיה היקרה, הרבה מזל טוב ליום הולדתך. הרבה נחת ושמחה מהמשפחה המקסימה. יהי רצון שתמשיכי להיות מי שאת. עוזרת, תומכת, חברה טובה עם לב זהב, מתנדבת ומאירת פנים. לא אשכח את הימים היפים שהיו לנו ביחד, שהיית מסייעת, עוזרת, והכל היה בטוב לב ובמהירות. יהי רצון שתזכי להרבה בריאות, את ויהודה אישך היקר. בריאות איתנה בנפש ובגוף. אוהבת המון, חנה יקנה.